שלום. אתה היועץ, יוחאי? תזכורת לעצמי, לוודא שהדלת נעולה כשאני נמצא בתנוחת עובר. אף אחד לא אוכל את זה שזה מדיטציה. כן, אני יוחאי. שלום. שלום. אני מורה בבית הספר. אני מורה, אתה תלמיד. מי קבע? מי קבע? אולי אתה לבוש כתלמיד, אני לבוש כמורה? כן, אבל אולי זה בדיוק היום הזה בבית ספר שעושים את החלפת תפקידים. בושק, בתסתום כבר. סליחה, אני רוצה לראות את ההורים מחר על הבוקר. מתי רוצים להפסקה? רגע, מי אני עוד פעם? אז אתה היועץ? יועץ. גם כן יועץ, אני לא יכול לייעץ לאף אחד. אפילו לעצמי אני לא יכול לייעץ. אני יעצתי לעצמי להיות יועץ ו... יוחאי. מה? אנחנו הקלמרים. כן. אתה עצור. יש חשש כבד שאתה תבאס תלמידים. נכון, אותי ביאסת. אתה לא תלמיד. נכון, אז ביאסת את התלמיד שלי. אתה גם לא מורה. אז מה אני? מטומטם, זה מה שאתה. מטומטם, בסדר?